נדיה. כן. הרגת אותי, נדיה. אני הרגתי. תקשיבי, אני כל פעם מסתכל על המתכונים, עוד בצק, עוד בצק, אפייה, המתנה, 20 דקות קירור, 30 דקות מסאז', אנחנו לא נצא מפה. אין לך סבלנות, אתה איש ללא סבלנות. לא, זה הרג אותי כבר, די. מה, אתה רוצה שנעשה יותר מהר? כן. אתה רוצה פרק שהכל מוכן? כן. סבבה. אז אני אשתמש בבצקים מוכנים, משהו שצ'יק צ'ק עושים את זה, סבבה? צ'יק צ'ק היום, אה? צ'יק צ'ק. יאללה, יש משחק בערב. צ'או, אני נדיה אליס, אני אוכלת, מבשלת וחיה טבעוני. גדלתי באיטליה, טעמתי, חקרתי והתנסיתי, והבנתי שאפשר להפוך כל מנה לטבעונית, טעימה ובריאה. אני פה כדי להראות לכם איך עושים את זה בלי להתפשר. הכירו את הגרסה הטבעונית שלי. צ'או, ברוכים השבים. היום אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקתק ארוחה מדהימה, קלילה, קלה וסופר טעימה, שתרשים את כולם וגם את הילדים על הדרך, אבל לא רק, בטח ובטח את האורחים שלכם. יש את הרגעים האלה שאתם לא כל כך יודעים מה להכין, יש לכם כמה דברים בבית. עם זה אפשר להכין מעדנים ממש. ואנחנו נתחיל עם מתכון סופר קל, פשוט ויפהפה. בואו נראה איך אנחנו מכינים שמש של ממש עם בצק אלים ופסטו איטלקי משגע. אנחנו מתחילים קודם כל מפסטו. פסטו באיטליה, אתם בטח יודעים, מכינים אותו עם בזיליקום, שמן זית, צנוברים ופרמיג'אנו. אנחנו נכין גרסה טבעונית מאוד מאוד טעימה ועם טוויסט קצת אחר. אז אני כן אשתמש כמובן בבזיליקום, זה הבסיס ואי אפשר לוותר על הריח ועל הטעם הזה. אבל אנחנו נכניס גם קישואים, כן, בלי לבשל אותם, איך שהם. ובמקום הפרמיג'אנו אנחנו נשתמש בקמח שקדים, שגם נותן את החלק האגוזי של הצנוברים וגם נותן את הטעם הגבינתי של הפרמיג'אנו בפסטו המקורי. דבר ראשון, אנחנו רוצים לטחון את הבזיליקום שלנו במעבד בזון. שני צרורות זה מספיק בשלב הזה, וקישו אחד. צריך להפריד את העלים, אבל זה פשוט כיף, כי הריח כל כך ממכר, אפשר לעשות את זה כל היום. אז בואו נביא את העלים שלנו למעבד מזון. דבר שני, אנחנו מכניסים את הקישו שלנו, אנחנו כמובן מורידים את הזנב שלו וגם את הראש, אם אפשר לומר, של הקישו. תחתכו בחתיכות גסות, באמת כמה חתיכות פשוטות. מלא, מלא שמן זית וקצת מים. זה יעזור למעבד מזון לעבוד. ואפשר להתחיל. מהמם, החלק הראשון של הפסטו שלנו מוכן. אנחנו נעביר עכשיו את הקישואים ואת הבזיליקום לקערה. קמח שקדים, כמו שאמרתי לכם, מצד אחד זה בשביל הטעם הגבינתי שלו, ומצד שני כמובן זה עוד מרכיב ללא גלוטן שנורא נוח להשתמש בו. שמתם לב בטח שאני לא שמתי שום בתוך הפסטו שלי, זה בכוונה. אמנם בדרך כלל פסטו עושים כן עם שום טרי, אבל בשלב הסופי של המנה יש איזשהו סלטון של עגבניות, תכף אנחנו נכין, שם יש את השום, אז אני לא רוצה שהטעם הזה יגיע מכל חלק במנה. זהו, אם אתם מרגישים שחסר נוזלים או זה סמיך לכם מדי, כמובן אתם יכולים תמיד להוסיף טיפת שמן זית. עכשיו אני כן רוצה עוד שתי טיפות ומלח. יש לי כאן בצק אלים שהוא מוכן כבר לעבודה, לא צריך לעשות שום דבר, פשוט מפשירים את זה ופותחים. אני רוצה לפתוח אותו כבר על נייר אפייה כדי שאוכל להעביר את זה לתבנית. אל תרדדו את זה, אל תשחקו עם זה יותר מדי. ככה קצת בקצוות זה בסדר. וקחו את הקערה הכי פשוטה שיש לכם, מה שיש לכם בבית, ועם סכין אתם באים ככה מסביב וחותכים את השמש שלכם. אנחנו נשים את הבצק שנשאר בצד, נשתמש בו יותר מאוחר. ושוב פעם עם הקערה שלנו אנחנו נחתוך עוד עיגול.
זהו, יש לנו את שני החלקים של השמש שלנו, הבסיס, החלק התחתון והחלק העליון. ועכשיו אנחנו מורחים את הפסטו שלנו על הבסיס. ולגבי הטעם הגבינתי, אז דיברנו עליו, אני כן אוהבת להוסיף קצת טעם גבינתי נוסף. יש לי כאן מוצרלה מגורדת כבר, היא כמובן טבעונית, כן? אין כבר צורך להגיד את זה. היא נמסה בתנור, והיא מושלמת למאפים האלה. כמובן שכל מי שאלרגי ללקטוז, כל מי שיש לו איזושהי בעיה עם מוצרי חלב, זה הפתרון האולטימטיבי. ואנחנו לוקחים את החלק השני, סוגרים. לפני שאני עוברת לשלב החיתוך של קרני השמש, אני רוצה להעביר את הנייר אפייה על תבנית, כדי שאחר כך זה לא ישתבש. וזהו, שלב אחרון לפני האפייה. אנחנו רוצים לעשות איזשהו עיגול באמצע, לא לחתוך לגמרי את הבצק, כן? זה רק לסמן. ואנחנו מתחילים לחתוך את קרני שמש מהבסיס שיש לנו באמצע החוצה. ואתם חותכים כל השמש מסביב. מעולה, ומכאן אנחנו מגלגלים כל קרן וקרן בצורה כזו. דבר אחרון אחרון חביב, וקצת שמן זית מעל, כדי שזה יהיה מבריק ויפה. אנחנו יכולים כבר להכניס את השמש שלנו לתנור, 20 דקות, 180 מעלות, זה כבר יהיה מוכן. בזמן שהשמש שלי בתנור, אני רוצה להכין סלטון של עגבניות טריות. זה מתפוצץ בפה ככה, עגבניה יחד עם הבצקלים שלנו והפסטו. טוב, בזיליקום, עגבניות, קישואים, זה טעמים שהולכים ביחד, אין ספק. אז אתם לוקחים עגבניות שרי, אתם חותכים אותם איך שבא לכם, אני אוהבת ברבעים. טוב, זה מספיק לי. חתיכה קטנטונת של שום, אתם חותכים אותה לחצי, וזה מספיק לגמרי. מכסה עם שמן זית, בנדיבות תמיד. והטאץ' האחרון שאני רוצה להוסיף זה מרווה. אנחנו שמנו בזיליקום כבר לתוך המאפה שלנו, יש לנו את הקישום, מרווה, זה הולך פשוט מצוין ביחד. זה לא להגזים, בכל זאת יש למרווה קצת מרירות, אז אנחנו כן נחתוך אותה לפרוסות דקות, ונוסיף את זה לסלט של העגבניות. כמובן, מלח. זהו, מערבבים, שמים במקרר, מחכים, כמובן שזה יהיה טוב גם מחר, גם היום, בערב, מחורתיים, כמה זמן שתרצו, ברגע שיש הרבה שמן זית שמכסה גם את העגבניות, אז זה נשמר הרבה מאוד זמן. עברו 20 דקות, השמש שלנו מוכנה, אפשר להוציא אותה מהתנור. והיא פשוט יפהפייה. ועכשיו, הטאץ' האחרון, זה העגבניות. אנחנו בעצם נמקם ככה קערה במרכז, ונשים את העגבניות באמצע, וכל אחד יוכל לתלוש את הקרן שלו קצת מהעגבניות. זה ביס באמת באמת מושלם. כמובן, תמזגו הרבה מהנוזל בתוך הקערה הזאת, כי ככה אפשר גם לטבול את הקרן לתוך השמן. זה, וואו, זה כל כך טעים. זהו, נראה לי שזה מוכן, זה חם, שימו לב לפריחות של הבצק, זה ימי בטירוף, וזה גם יפה. בארוחת ערב הבא שאתם מכינים עם חברים, אני מבטיחה לכם שזאת תהיה הצלחה מסחררת. בואו נפיס איתו לכולם. גם לכם יש מתכון טבעוני מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנץ. רעיון שהתבשל בתנור של קופרבוש. ידית בהתאמת צבע אישית. קופרבוש. מי קוקוס גרין קוקו. מזל שאת כל מה שאני צריכה, הטבע, כבר ברא. ברץ מכין.
סדרת היהלום הלבן של פנסופל. איכות שרק יהלום יכול להציע. פנסופל, אין כמו הטעם האמיתי של ינון. מגוון המאפים שעושים טעים טעים. שלמות, וואי, איזה ברוקולו. תראו, זה מתכון שנראה מסובך כי אתם רואים פה מלא קערות וסירים ודברים. תכלס, מתכון סופר קל, מגניב, מרשים וטעים ברמות. אני הולכת להראות לכם פתרון נפלא לפשטידות. הרבה חברים וחברות שאלו אותי בעבר, אבל פשטידות, איך עושים? בלי ביצים, איך אפשר? מה שמים במילוי והגבינות וזה? אפשר, אפשר, ואפשר בקלי קלות. אז אנחנו מתחילים עם הבלילה עצמה. זאת שתהיה בתוך הפשטידה עצמה. איך אנחנו נחליף את כל מה ששמים בדרך כלל? דבר ראשון, טופו, שבמקרה הזה אנחנו טוחנים אותו יחד עם קצת מים כדי לקבל בלילה יחסית צמיחה וקצת נוזלית. ולטופו אנחנו נוסיף גם את הגבינות וגם את המלח הודי שחור קהל הנמק שמעניק את הטעם של הביצים לכל מה שהוא נוגע, ובכך אנחנו מקבלים בלילה שהיא זהה לגמרי לבלילה לא טבעונית. קוביות טופו ישר למעבד מזון. טיפת מים, כמה כפות של מים. אתם תראו בעצם תוך כדי התחינה אם אתם צריכים יותר מים או לא. זהו, הבלילה שלנו מוכנה. נעביר את הטופו לתוך הקערה. מוסיפים עכשיו את הקל הנמק. אנחנו צריכים לזכור שהמלח הזה הוא גם מעניק את המליחות, לא רק את הטעם של הביצים. אז אתם לא שמים שום מלח אחר, ואתם יכולים לפי הטעם באמת לבדוק כמה מלוח אתם אוהבים, חוץ מזה שזה גם ביצתי. מערבבים, ובשלב הזה כבר אפשר להוסיף את הגבינות. לי יש כאן שלוש גבינות שונות. יש לי מלוחה, מוצרלה ופרמיג'אנו טבעונים. כולם, כמובן. עכשיו, שניים כבר מגורדים, אז פשוט צריך להוסיף איך שזה. השלישי, אני אוהבת שיש קוביות, זה גם נשאר עם בית כזה בתנור, ולכן בחרתי לחתוך את זה בקוביות ולהשאיר את זה בתוך המילואים. ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך עם הברוקולי, אחד הירקות שאני הכי אוהבת. זה טעם שאולי הוא קצת נרכש לילדים, אבל כשהוא נרכש הוא מדהים. אבל אם בכל זאת אתם לא רוצים להשתמש בברוקולי, אתם יכולים להשתמש בכל ירק אחר, באמת, זה לא משנה בכלל. העיקר הוא שאנחנו מטפלים בירק לפני שהוא נכנס לבלילה, ואנחנו מעניקים ומוסיפים לו טעם קצת יותר עשיר מהירק עצמו. אנחנו רוצים לחלוט את הברוקולי, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מכניסים אותם לסיר של מים רותחים. איזה 30 שניות, לא יותר, באמת. אנחנו רוצים לרקח אותם טיפה, טיפה, טיפה. אל תשכחו, הרבה מאוד מלח גס, זה סיר גדול. לתוך המים. אתם רואים פה בטח שיש קערה עם קוביית קרח ענקית בפנים, ובדרך כלל כשחולטים איזשהו ירק ורוצים לשמור על הצבע שלו, אז מיד אחרי החליטה מעבירים אותו לתוך מי קרח, והמים סוגרים ככה את הירק עצמו, והקלורופיל, שזה מה שמעניק את הצבע של הירק, לא יוצאת החוצה. עושים את זה גם עם אספרגוס, עושים עם שווית ירוקה, לא משנה. באמת, כל פעם שאתם מבשלים משהו, חולטים משהו, ואתם רוצים אחר כך להגיש אותו עם צבע וואו, סופר מרשים, זה טריק מצוין. אנחנו מחממים מחבת ומוזגים שמן זית. טוב, זה כבר הבנתם, זה החלק שמעניק את הטעם הבסיסי האיטלקי, שמן זית וקצת שום. השום מתחיל להשחים, אם זה אפשר להוסיף. אני לא מוסיפה פה מלח, כן? שימו לב, אני המלחתי כבר את הסיר של המים הרותחים, לא צריך להוסיף שום דבר. גם החלק הזה
של ההקפצה של הברוקולי צריך להיות סופר קצר, כן? אנחנו לא מפשרים את הברוקולי, הכל הולך לתנור אחר כך. זה שוב עניין של ספיגת טעמים וישר לבלילה. אז מבחינתי תהיו 2-3 דקות גג עם הברוקולי, הם ספגו את השמן, הם ספגו את השום, סיימנו, מעבירים כבר לבלילה. לערבב. זהו, זה מוכן. אנחנו עוברים לשלב של הבצק. אני משתמשת היום בבצק פילס. זה בצק שמאוד מאוד נוח לעבוד איתו. אנחנו פשוט פותחים אותו, משטחים אותו, וזה כל מה שצריך. אז אני חותכת לי ככה איזשהו ריבוע של נייר אפייה. סוגרת את הרינג. ומניחים את הבצק בתוך התבנית. אתם יכולים למתוח טיפה את הבצק, כן, כאן בצדדים, כדי שיהיה לכם מספיק שוליים. עם מה שנשאר לכם מהבצק, אנחנו נעשה פסים, ואחר כך נעשה את הלמעלה כמו עוגה כפרית כזאת מפעם. זה ייראה מאוד מאוד יפה. אבל זהו, הנחתי את הבצק, כל מה שצריך עכשיו זה להכניס את כל המילוי. אנחנו משטיחים את המילוי בתוך הבצק. עם הבצק שנשאר, אנחנו חותכים פסים עבים, יפים, כדי לא לזרוק את הבצק חבל, וזה גם ממש מוסיף לנראות הסופית של המנה. ועושים את הצד השני, בדיוק כמו בעוגות של פעם. ואפשר פשוט לסגור את השוליים עכשיו. על הבצק, על הפסים האלה. הפשטידה שלנו מוכנה, הברשה קטנטנה עם טיפת שמן זית, ואפשר להכניס לתנור. זהו, אפשר להכניס את הפשטידה שלנו לתנור. התנור שלי כמובן כבר חם, יש לו מעברר שמפזר את החום בצורה אידיאלית. אנחנו נשאיר את הפשטידה שלנו בערך חצי שעה 40 דקות, 180 מעלות, ואחר כך נוציא אותה מהתנור. הפשטידה מוכנה, אפשר להוציא אותה מהתנור, ולראות איך היא יוצאת ואיך היא נראית בפנים. קודם כל, היא נראית נפלאה, תראו איזה צבע משגע. ממש ממש יפה, מריח מדהים. מהנייר אפייה אפשר להרים כבר את הקיש. אנחנו מעבירים אותה לצלחת הגשה. וזהו, הפשטידה שלנו מוכנה. אני רוצה לחתוך פרוסה ולראות איך זה יצא מבפנים. אני בטוחה שזה יפה יפה. תראו איך הבצק פריך, איך הכל נחתך בקלות. אנחנו פה נפגוש הרבה גבינות ומילוי מאוד מאוד מפתה. זה פשוט מושלם, או פרפטו, כמו שאומרים באיטליה. שיהיה לכולכם בון אפטיטו. גם לכם יש מתכון טבעוני מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנץ. הקטניות החדשות של יכין מוכנות לאכילה, מלאות בחלבון וסיבים תזונתיים וללא חומר משמר. משקה, בישול, קפה, ויטאריז. הגיע משלוח מקרמלה. עכשיו צריך להכין משהו טעים. קרמלה, יותר מסתם משלוח. סדרת הגבינות והמאפים הטבעוניים של משהו משהו. טבעוני שזה טעים. עוגה, פיצה, חלה לשבת. לתוצאות מופלאות בכל אפייה. קמח תחנות ישראליות. ועכשיו למתכון האחרון, אני רוצה להכין קינוח, כי מה שכיף בבצק קלים זה שאפשר להכין גם קינוחים, גם מלוחים. זה סופר נוח לעבודה, והיום אני רוצה להכין סקוטיני. אפשר לקרוא להם גם ספוגייטלה, האמת. אתם בטח מכירים את השם הזה יותר מסקוטיני. ספוגייטלה זה כל קינוח שמשתמש בבצק אלים, שהוא כזה סגור עם איזשהו מילוי בפנים. וסאקו זה תיק באיטלקית, סקוטינו זה גם איזשהו כיסון בעצם. אז עם מה אנחנו הולכים למלא את הבצק אלים שלנו? עם אגסים מקורמלים,
וקצת שוקולד כדי לתת את הנגיעה של השוקולד שאני מאוד אוהבת בקינוחים. זה מתכון סופר פשוט. אז דבר ראשון אנחנו רוצים לקלף כמובן ולחתוך לקוביות קטנות את האגסים שלנו. אני ממליצה לכם להכין בצד איזושהי קערה עם מים ומיץ לימון כדי שהאגסים לא ישחירו תוך כדי שאנחנו חותכים את מה שנשאר. אפשר להשתמש גם באגסים יותר גדולים, אפשר להשתמש באגסים יותר קטנים, מה שבא לכם, מה שאתם מוצאים בשוק, אנחנו בכל אופן הולכים לקרמל אותם, אז זה הולך להיות טעים כך או כך. אני רוצה באמת קוביות יחסית קטנות, קודם כל כי זה לוקח פחות זמן לקרמל אותם, ודבר שני כי אני לא רוצה שהסקוטינו שלי יהיה ענק, אני רוצה אותו קטן וחמוד, ולכן אני צריכה גם שהמילוי יהיה יחסית קטן. וזהו, אפשר להעביר את זה כבר למים עם מיץ לימון. אנחנו רוצים לקרמל את הסוכר קודם כל, אז מדליקים על אש גבוהה, מחממים מחבת, מיד למזוג את הסוכר על תחתית המחבת. יש למחבת הזו ציפוי שמונע הידבקות, וזה מצוין בשביל קרמול. זה לוקח קצת זמן, צריך קצת סבלנות, אבל זה שווה לגמרי, וברגע שזה מתחיל, זה מתחיל. זהו, יש לנו קרמל בצבע משגע, ממש כזה צבע של אגוזים. זה סופר יפה, אפשר להוסיף את האגסים שלנו בפנים. זהירות, תורידו טיפה את האש כדי שזה לא יישרף. וגם כמובן, ברגע שאתם מוציאים את האגסים מהמים, שימו לב שאין יותר מדי מים שמגיעים למחבת. אנחנו מערבבים, נותנים לאגסים ככה להתקרמל. אם הקרמל מתקשה טיפה בשלב הזה, זה בסדר. אחר כך הוא חוזר להיות נוזלי לגמרי. אנחנו יכולים כבר בשלב הזה להוסיף טיפת מיץ לימון ותמצית וניל. זהו, אני יכולה להשאיר את המחבת ככה, איזה רבע שעה פחות או יותר, עד שהאגסים מפרישים את הנוזלים שלהם, מתקרמלים, מקבלים את צבע אגוזי יפהפה. ואני יכולה כבר לגשת לבצק, לפרוס אותו, לחתוך את העיגולים שלי, ואחר כך אנחנו נמשיך עם המילוי. אני לוקחת תבנית, אני פותחת את הבצק כבר על תבנית אפייה מרופדת בנייר אפייה. ובעזרת רינג אני כבר רוצה לעשות את הצורות של העיגולים שלי. עכשיו הכל מוכן, יש לנו פה את הבסיס שמחכה למילוי, אני יכולה לחבות את האש. לאגסים יש צבע מהמם, הכל התקרמל, זה הפך להיות גם קצת נוזלי בגלל הנוזלים שהאגסים ככה הוציאו החוצה. אני רוצה להוסיף את הטאץ' השוקולדי. קצת שוקולד צ'יפס, אפשר כבר להכניס אותם ככה לתוך האגסים, זה לא נמס גם ככה. אני לוקחת כפית של המילוי, מניחה ככה באמצע, ואני סוגרת את הספוגטלה שלי. אנחנו סוגרים את זה ממש כמו רביולו ענקי, באמצע בצורת חצי ירח, וממשיכים ככה עם כף של מילוי במרכז. וסוגרים. זהו, יש לי כאן 8 סקוטיני יפהפיים. אני רוצה קודם כל לוודא שהם לא ייפתחו במהלך אפייה, אז ככה עם מזלג אני באה כאן לשוליים וסוגרת ממש טוב. זה גם נראה מאוד יפה אחר כך באפייה. דבר שני, מאוד מאוד חשוב, יש עדים שהצטברו בתוך הסקוטינו עצמו, אנחנו לא רוצים שהם יפוצצו את הבצק שלנו, אז אנחנו חורצים ככה כמה חיתוכים בחלק העליון של הבצק. חשוב מאוד כדי שהעדים ייצאו. וזהו, אפשר להבריש כבר את הלמעלה, אני משתמשת בחלב אורז ללא תוספת סוכר, הוא מצוין מבחינת הצבע שזה מעניק לבצק, אתם תראו זה יהיה כזה מוזהב ויפהפה. ודבר אחרון,
אני רוצה לפזר טיפת סוכר חום מעל זה, גם מעניק מתיקות לבצק עצמו, שכרגע הוא די ניטרלי, לא מלוח, לא מתוק, וזה גם נותן צבע ויופי למאפה הסופי. מחממים את התנור ל-180 מעלות, וזהו, נותנים לסקוטיני שלנו להיות שם בחום 20 דקות, הם ייצאו יפהפים. בואו נכניס אותם. והספוגייטינה שלנו מוכנות, סקוטיני, ספוגייטלה, מה שתרצו, אפשר באמת לקרוא להם. איך שבא לנו, העיקר שתריחו ותטעמו כמה זה טעים. זה יפהפה, מריח מצוין. זה קינוח באמת מאוד קל להכנה. קודם כל זה מתאים גם לבוקר, כן, ארוחת בוקר, אבל לקינוח זה גם מאוד מפתה, זה מאוד קל להכין, וכולם, כולם תמיד עפים על הקינוח הזה. ואני רוצה להראות לכם איך זה נראה כשאנחנו פותחים את זה. וואו, הרעש של הבצק עלים הוא מדהים. ותראו כמה שזה יפה, מלא, יש המון המון מילוי. אני רק רוצה להוסיף את הטאצ' האחרון, קצת אבקת סוכר לקישוט. גם בטבעונות יש אוכל מושחת, קינוחים מדהימים, מושחתים, קלים להכנה, טעימים. רגע, הסוכר שלי. וסופר סופר מזמינים, בואו נפתיתו. מה? שוקי. יאללה, החלק השני. זוכים? לא, לא משם, מפה. אז זה רק חצי. בסדר. נו, טעמת כבר את כל מה שהיה. נו, איך היה מספיק קל? חיים.